שלום, היום נדבר על גבינות צרפתיות ואחוזי השומן שלהם, או למה יש לגבינות צרפתיות אחוזי שומן כל כך גבוהים. נשארו איתי 60 שניות ותדעו את התשובה. יש לנו פה גבינת ברית, גבינה צרפתית מצוינת, שיש לה אחוזי שומן די נכבדים. אם נסתכל על התווית של הברית, אנחנו נראה שני סוגים של אחוזי שומן, 33 ו-60. 33, לפי השיטה הישראלית, לוקחים את המוצר כולו ולוקחים את אחוזי השומן. 60, לפי השיטה הצרפתית, או חלק מאירופה גם משתמשים בה, לוקחים את המוצר, מייבשים אותו, ובודקים מה אחוזי השומן מן המוצר היבש. זה כמובן מעלה את אחוזי השומן. זאת אומרת, שאם ניקח קוטג' 9% בישראל, לקוטג' יש בערך 70% נוזלים, נייבש אותה, מה שישאר לנו זה 21% מהגרסה המלאה של מוצקי חלב, ועוד 9% שומנים. כלומר, קוטג' כזה בצרפת יהיה בערך 43% שומן. כך שלא צריך להיבהל כשאוכלים גבינות צרפתיות עם אחוזי שומן גבוהים, זה כנראה באזור ה9%. נהניתם? אהבתם? מצוין. יירשמו לדף שלנו ביוטיוב ותקבלו מאיתנו סרטונים במתנה. להתראות בפעם הבאה.